לא, לא דודקטונים, אל תשתגע. יאללה, נו, גו! גו לגשם, גו! מבול, חבל על הזמן. את כולך טובה, תיכנסי בפנים. בואי הנה, אני אוריד לך את הדברים, אני אוריד לך אחר כך, אני אביא לך מגבת. יאללה, גו, תעמדי פה שהגשם פה. תעמדי פה. וואו, מיקה! תעמוד, אני אצלם אותך, גו! וואו! עוד פעם, 3, 4 וואו! מה? מיקה עושה אמבטיה, רגע, אני אביא לך סבון ואני אביא לך גם מגבת. גו, נו. אני אביא לך סבון ואני אביא לך שמפו גם, שמפו. גו. מה? יאללה, גו לשם, עד ל10 ותחזרו. מיקה, גו, וואי, אני said, גו! אתה רוצה להיכנס אז תוריד את ה... גו! אתה לא רוצה? תהיה עם תחתונים כמו הראל, אז בסדר. גו, נו, יאללה, לך! אני רוצה ללכת לטנקר. גו, תראה מה נראה מההר בכלל. יאללה, לך! הרי לי, בואי הנה, אל תסתובב פה. קר לך, להביא לך מגבת? יאללה, תעמדי פה! תעמדי, לא לזוז! תגיד לו לשחות. הראל, תשחט שמה. הוא יכול לשחות. זהו, נגמר הגשם. מה אתה עושה? תגיד לי, מה אתה עושה? הנה, מתחיל לרדת גם פעם גשם. למה? תוריד את המיקרופון. תשמור אותך. וואו, מיקה והרלי שוחים, ומה הם עושים? אומייגאד.